we have a video of Hirsch being marched to the truck by gunpoint from inside of Gaza. And that was 150 days ago. And I pray to God that the next time I see you, Hirsch will be by my side and you can see for yourself that he really is great. Thank you. אמא, אבא, ביבי ואורלי. אני אוהב אתכם מאוד, אני מתגעגע אליכם מאוד, ואני חושב עליכם בכל יום שאני נמצא פה. אני יודע שאתם למעלה עושים הכל כדי שאני אחזור הביתה כמה שיותר מהר. אני צריך שתישארו חזקים בשבילי, ולא להפסיק להילחם עד שאני וכל אחד ואחד מהחטופים נחזור הביתה לשלום. אני מצפה ומקווה להיות איתכם בקרוב, אחרי שכל שיגעון הזה ייגמר.